ועכשיו לפינת החלון האחורי של חוקר המוזיקה דודי פטימר. הפעם דודי, אנחנו משמיעים את גילה אלמגור. נכון, נכון מאוד איתן. אני רק, לפני שאתה מתחיל, אנחנו ממש ממש קצרים בזמן, אז תשמיע. צא לדרך. אני אדבר. כן, okay. כן, כן, ודאי. טוב, גילה אלמגור ניסתה את מזלה כזמרת בנוסף להיותה שחקנית. אתה יודע, הרבה שחקנים ניסו את מזלם כזמרים. מה שאנחנו נשמע זה שיר שהיא עשתה דווקא עם אריסן. היא הוציאה תקליט משירי אריסן בסוף שנות ה-60. הם הכירו על הסט של פורטונה, הסרט שהם כיכבו בו שניהם. והוא אמר, הוא אמר לה שהוא רוצה שהיא תהיה זמרת פאבים כזאת, בסגנון. אז הוא יצר לה שירים בניחוח יווני-ישראלי כזה. ומה שנשמע זה אם יבוא או לא יבוא, שזה שיר ממש מגניב ומצחיק. אוקיי. דודי, תודה רבה לך. אני מצטער שהזמן שלנו קצר. אנחנו נודה כמובן ליוסי כסיף, העורך, לאיתמר בונפיל, טכנאי השידור, כאן איתן גור, כאן גם מסתיימת התוכנית שלנו חלונות. הנה גילה אלמגור. הירח מטייל בין הגגות, הגג מתחמם אהובי יבוא בעוד 3 דקות. הוא יצא אליי מבין החצרות, כמו תמיד במכנסיים השחורות. אם יבוא לא יבוא, אחכה בין כה וכה, ויאמרו לי לא חלטו, הוא שלי ועל שלו. הוא יביא לי חיובים בשושנה, הגילים מבטיח לי לחתונה. אך אזכיר לו זאת שאית ביום ראשון, כבר עברו 20 דקות על השעון. אם יבוא לא יבוא, אחכה בין כה וכה, שיאמרו לי לא חלום, הוא שלי ועל שלו. לא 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 לא. הדייר לא מעוניין לשלם ועד בית בבניין? בשביל זה.